היא אמיתית ולא סמל ולא דגל ולא העבר מאחוריה היא צופה אל הבאות. היא אמיתית ולא סמל ולא דגל ולא בקיצור היא מתחדשת כמו עונות שנה. אשת קיץ, אשת חורף, אשת חק ואשת לי, אך בלב עמוק מתחת שם תמיד אבי. שם יגע אביה יובלת והקשה עדינה ומלטפת ברכות כי אמיתית היא ולא סמל ולא דגל ולא העבר מאחוריה היא צופה אל הבאות. היא אמיתית היא ולא סמל ולא דגל ולא העבר מאחוריה היא צופה אל הבאות. העבר מאחוריה היא צופה אל הבאות. את ראשו של הגלבוע מישהו צבע אדום מן הלום יגבר כי העיר היום בת 62 ונועלת נעלה. יום גדול ממתין בפתח זה היום שלה. בת 62 ונועלת היא בת 16 וקושי בת 6 שנים. כי אמיתית היא ולא סמל ולא דגל ולא העבר מאחוריה היא צופה אל הבאות. כי אמיתית היא ולא סמל ולא דגל ולא העבר מאחוריה היא צופה אל הבאות. העבר מאחוריה היא צופה אל הבאות. תתקשיח אליו. לא יודע. תדליקו גפרורים. זה ההזדמנות. כן, שוט.
בואו נחכה לפוסט-רום. היא עוברת בין כולם, אז לא עכשיו תגיד להם שהם עושים תמונות כל הזמן ביחד. ביום הולדת שלך, שכי. איפה יותר קל לשלם? כמה זמן? לא היה. תוציא אותו, תשתמש בלי זה. טוב, זה הקלטתי. זה צייד אותה. צייד. זה המורה לנהיגה שלי. כל סוף מכירה.
אמא שלי! זה חשוב, איזה. אני לא יכולה. תקשיבי לי רגע, הבאתי עוד כמה חברי ילדות שלך. איזה יופי, מצוין. הם מטורפים הבנים שלי. ההפתעה הראשונה הם עשו לי כשהייתי בת 55. הביאו לי את המורה לנהיגה הזה. הביאו לי ואני אמרתי כמו קוץ בתחת אני צריכה ללמוד נהיגה, רק זה, אני לא מכירה אפילו תמרור אחד ואני נוהגת היום. אהלן. תגיד לה סבתא, האמא שלו. האמא שלו. הנה, היא יושבת. ואמא שאתה רוצה תמונה מכובדת. שתעשתם קודם זה היה לשם. ברחנו לך. הלאה. יואו, שכנים. איזה יופי. זה בנים את לא היה לי מצב רוח, הייתי צריכה לנגן בפיצה, אמרתי לה, מה תקולי פיצה עכשיו? הוא מביא אותי לפיצה, התקשרתי לפיצה. לאחד שתמיד מתקשרת עליו, אמרתי לה, זה הבן שלו לא טעה? איזה פיצה? אוקיי, משהו. אני לא יכולה להבין. איתן, אני חבר של דרור. אהלן, חמוד. אז האוטו לא תקוע? תן לה עם אמא שלה, איתן. איפה היא? אמא שלה זה הסבתא שלה. כן. כולם מוזמנים לאנץ'. איזה גזמחה. יאללה, נשים. הלאה, המלחמה. זה מוזר. מתרגשים? ואני עוד חשבתי ואני עוד אמרתי היום, אני רוצה שעה, איך תבקו לי את פיצה, דווקא האלה, ביום ההולדת. איפה זה היה? יחד עם בנם אבינועם והסבא
הדירה אולי קטנה מדי, המשפחה עומדת להתרחב. גולדה נותנים בתחום חדשים כל כך. רגע. אמא. בואי אתם פה. מזל טוב. ידעתי שיש לי בנים מקסימים. זאת הברכה שלי, עכשיו חיינקה. אתה ג'יניאס. כל הכבוד. גש לברך. עוד מעט לברך. של יעל, והברכה היא ככלתך. לחמותי האהובה יעל, מה אפשר לאחל לאישיות מדהימה שכמוך, לא את כל הטוב, האושר, האהבה, הרוגע והבריאות. יכולת הנתינה הנדירה והאינסופית שלה, האהבה והחום שקורנים ממך, מרגשים אותי כל פעם מחדש. אכן זכיתי בטוב ביותר עבורי, ועבור ביתי, נכדתך המיתוש. המיתוש זכתה לצערנו להגדלת סבתא אחת, סבתא יעל, אבל היא זכתה בסבתא המושלמת, ואני מאושרת על כך. אנשים מדברים רבות על היחסים המורכבים שקיימים בין כלה לחמות, על אינטריגות ומלחמות פנימיות. אני כל כך גאה ושמחה שבינינו מעולם זה לא היה. נהפוך הוא. נכון. הפכנו למשפחה אחת גדולה, שחולקת יחדיו את הרגעים השמחים והעצובים. ואכן כיום את חלק בלתי נפרד עם משפחתי הגרעינית. יעל, אני רוצה להודות לך היום על הכל, ולקוות שלעד תישארי אותה יעל עם הצחוק המתגלגל, והנתינה האינסופית, ושההתלהבות הנאיבית התמידית שלך, שמסיקה אותנו לפעמים עד דמעות. תזכיר לך תמיד שאת יעל הילדה שום גיל לא יוכל לעשות. עודף מאוד מאוד. יקרה ואהובה, הנני מתרגשת כמעט כמוך למראה מסיבת ההפתעה ליום הולדתך. ובזאת אני מודה לילדייך ולכלתך, ובמיוחד לדרור שהגת הרעיון היפה ועמל יום ולילה כדי להגשים אותו, בשיתוף עם החברות הקרובות. דרור, כל הכבוד ותבורך. ברצוני להדגיש את היותך אימא מסורה לשני ילדיי, חיינקה ודרור, סבתא אוהבת לעמית נכדתך, וחמה חמה לשלומית כלתך. לי אישית מלך החברה בה"א הידיעה, מסורה ונאמנה, שהיית לצידי בימים קשים וגם טובים. חברה טובה גם לשאר מכרייך וחברותייך שרכשתי עם הזמן. נותנת מעצמך ומשתדלת לרצות את כולם. תמשיכי להיות כזאת מקסימה, שתמיד תהיי שמחה ותהני מכל רגע שעושה לך טוב. תרבי נחת ממשפחתך המתרחבת. תבורכי בבריאות טובה, עושר ואריכות ימים, כמו שאומרים עד 120. ולי ולך אני מאחלת שתמיד יהיה לנו אחת את השנייה. להגיד לך, הגן הגיע אוגות הגן. שפת הגימל. זאת השפה שאנחנו דיברנו, ואף פעם לא דיברנו משהו אחר, אף אחד לא הבין אותנו. תמיד כעסנו גג, זה מה שידעו להגיד לנו. יום הולדת שמח, זה הסוף של כל הברכה. יום הולדת שמח, המון בריאות, נחת מהילדים, ואושר גדול מהמיתוס שנותן לך כל כך הרבה משמעות ושמחה לחיים. וגם מהבאים אחריה, ורצו מהבאות אחריה. הרי אני בעד בנות. אוהב את המון שלך.
חברה, אנחנו מכירות כבר למעלה מ-30 שנה. צעדנו יחד כברת דרך ארוכה, היינו תמיד כמשפחה ותמכנו אחת השנייה. היו לנו הרבה ימים יפים שאליהם אנחנו מאוד מתגעגעים. בילינו ביחד וחווינו אין ספור חוויות בארץ ובחו"ל ועשינו חיים. במיוחד לא נשכח את סופי השבוע הנפלאים שיצאנו עם הבית, שבערב ישבנו כולנו מסביב לבריכה ואת חיגנת לנו באקורדיון את שירי ארץ ישראל היפה. והאווירה הייתה נפלאה. יעל, מי היה מאמין? הפתעת את כולנו לטובה עם שיעורי הנהיגה, וכמובן שלחיים כבדרור מגיע תודה. וחלילה וחס שלא נשכח את חיים המורה לנהיגה. בגלל המורה לנהיגה או בגלל יעל? וחלילה וחס שלא נשכח את חיים המורה לנהיגה המקסים, שלזכותו ייאמר שגם ברגעי משבר לא ויתר. רגע, לא מגיע לו. רציתי רישיון נהיגה, אז באמת מגיע. לא רואה את משקפה. וכמובן, איך אפשר שלא לזכור את מר נאור, הנערץ והגיבור. לזכור את שמוליק, חברנו היקר, שהיה לנו כבן משפחה וכאח ושאותו לעולם לא נשכח. יש עוד הרבה מה לומר, אך הזמן הוא קצר. אז יעלוש היקרה, אנו שולחים לך מכאן מיליונים של ברכות ונשיקות, יישר כוח וכל הכבוד. שיהיו לך הרבה שנים טובות ומאושרות, שאותם תדעי לנצל וליהנות, בבריאות טובה ונחת מכל בני המשפחה, ובמיוחד מהנכדה המקסימה. מזל טוב עד 120, ושתמיד תרגישי כבת 30. אוהבים אותך כולנו. כמה מילות שיכולות להזכיר לי דברים, ואני אספר. אני באתי לסניף חולון, ואחד הדברים, בנינו את האשכול, שהיה כל סניפי חולון ואזור, ודבר ראשון הלכתי לעשות, איך אומרים, ספירת מלאי. הגענו לסניף, ודבר ראשון הלכתי לראות מי עובד, מה עובד, איפה עובד, ואם עובד. והיות והחדר שלי היה קרוב לקלירים, אז דבר ראשון נכנסתי לקלירים, ושם מצאתי את יעל ואת סיני. שתיהן עבדו בקלירים. אל תראי לי יד, כולם מכירים אותם. דבר ראשון ראיתי שיש לי עסק עם אחת שיודעת תמיד מה היא רוצה, ואחת תמימה, תמימה לאל. אפשר לסדר מה שרוצים. לדוגמה, סימה נכנסת אליי 3 חודשים לפני החגים, ואומרת לי בתאריך זה וזה אני לוקחת שבוע. יצאה, הסתכלתי בלוח, ראיתי שבוע, זה כל חג סוכות או כל חג החנוכה שהילדים נמצאים בבית. ואז אמרתי, זאת ממזרתה גדולה. קראתי את יעל ואמרתי לה, תגידי, מה את עושה עם הילדים בחנוכה? חופש. אני יודעת מה אני עושה. תראי, אם את רוצה שיהיה לך חצי מהזמן עם הילדים שלך, תיכנסי אל סימה ותגידי לה שהחופש הזה מתחלק לשניים. תמיד הייתי חייב להשגיח על הזכויות שלי. הכניסה לי את הפתק חודשיים קודם, שאני לא אדע, אבל אני תמיד נבדקתי בלוח, ראיתי בדיוק, הכרתי את הסחורה. ראיתי שמה שצריך לעשות זה מה שיותר מהר להוציא אותה מהקלירים, תסתדר לבד, והיא הסתדרה לבד, כי היה מיותר שם 2, והתמימה הזאת תוכל להתחיל לעבוד מה שצריך. היא נכנסה למחלקת השקעות, ופתאום התחילה להפעיל את הראש, והראש עובד טוב,
והייתה באמת הצליחה מאוד מאוד יפה. למדה נהיגה. לא, אז היא עוד לא למדה נהיגה. אני לא יודעת מה זה דבור חצור. היא עבדה בבית. כך שהכרתי מיד את הסחורה, וראיתי בדיוק מה קורה. ליעל יש שני ילדים נחמדים. לא דומים אחד בשני. זה עסוק. יואל בא אליי יום אחד ואומר, תשמע, הבן שלי הביא איזה ספר על מחשבים. מה הוא צריך לקנות ספר כזה גדול בשביל מחשבים? מה זה מחשבים? מי זה מחשבים? חיים קנה איזה ספר. אני לא מבינה בשביל מה. הוא היה בן 10, כן? חיים אשרי האיש שהפך את התחביב שלו, כי בשביל אמא זה היה תחביב. הוא התחיל להתעסק עם ספרים. אשרי האיש שיכול היה להפוך את התחביב שלו למקצוע שלו. הוא ימשיך ליהנות כל ימי חייו. דרור היה ילד מיוחד. פתאום יעל עוברת והיא רואה שהוא יושב בחדר שלי. הוא היה בכיתה ג', כן? מה אתה עושה בחדר של מר נאור? כן, מר נאור. אתם יודעים מה זה בחדר של מר נאור? הוא היה מנהל קשוח כזה, זה לא מה שראיתי שנאור. תודה. זה בסדר. מה קרה? הוא אהב לכתוב שירים. זה שראיתם אותו עכשיו פה על הבמה מסדר את כל הדברים האלה, הוא לא סידר את זה, הוא נולד עם זה. הוא נולד עם זה. כמו שזה נולד עם מחשב, זה נולד עם זה. גם עם מחשב. הושבתי אותו, בסדר. הושבתי אותו, נתתי לו כמה פיסות נייר ואמרתי לו, עד שאני אסדר פה דברים, שב בצד בשקט ותכתוב לי כמה שירים. איפה הוא? זוכר? ישב וכתב שירים. מה שקרה זה שהאימא שלו עברה וראתה את הילד בחדר של מר נאור. אמרתי לו, מה קרה? מה יש? תני לילד, שכתב כמה שירים, אני אוהב לקרוא את השירים שלו. וכתב הרבה שירים. יש איזה שיר שכתבת פעם על אימא, בטח יש לך אותו, כתבת אולי הרבה. איך אומרים? מה שהוא מן הלב. יעל, מזל טוב לך, תבורכי, יש לך ילדים נחמדים, יש לך כלה נחמדה, נכדה וחצי. נכון, אתה מותקע. תצלמו, אני רוצה שידעו את זה. לפני 43 שנים, שמעתם? 43 שנים, פסעת לתוך חיי, ומאז ועד היום נמשכת חברותנו, למרות פער הגילים בינינו. במהלך כל השנים ליוויתיך בטוב וברע, בעצב ובשמחה, והיום אתמקד בסיבה למסיבה. יש לך במה להתברך. ראשית, בשני בנייך, חיימקה ודרור, וכלתך המקסימה, שלומית. אל תצטנעי, זה מכל הלב וזה באמת. זכית גם לחבוק את עמית, נכדתך המתוקה, ואפילו הצלחת לקבל רישיון נהיגה. שזו בלבד סיבה למסיבה. אז אנא ממך, קחי בשתי ידיים את מה שיש לעולם להציע לך, ותמציא אותו עד תום. מאחלת לך המון שמחה ורוב נחת, והעיקר בריאות טובה עד 120 שנה. אוהבת אותך. תודה, זה הדדי. התאספנו כאן חברים וחברות יקרים, עושים לכבוד חגה של יעל להבים. חלפו להם ביער השנים, והם כבר פרגית, כבת 60. 25 שנה אנו מכירים, והיו בינינו לא מעט ילגנים.
כשהגעתי לסניף עסק בחומר יוצא, נכנס בריכוזים, ובעבודה קשה באמת התחלתי על זה. אחר כך עברנו לעבודה במחלקה למטה, שיווק בשפע, ים של מבצעים וללא ערך הוראות טבע. ובין לבין הופק ברבים, לנגינת האקורדיון ויופי של שירים. באותו עת החלו פרצי הצחוק שאותם מעולם לא ניתן לשכוח. היינו עושים כזכור לכן על גאות בלמש, ומבצבים לכיוונו של אנטר, ללא כל חשש. זוכרת. והקטע שרצית להציץ, לעולם התשכחי כידידנו המציץ. זה משהו בינינו תגביר קצת הקול שכולם... ובאיזשהו נושא שאני בקושי שאלת מי עזב אותי, ואמרתי לשושי. זה פעמים בינם שאי אפשר לשכוח. והקטע שכנסו אותנו כמו צוות מוחות, ואמרתי כי אני יכול ולא להגיש לעבר. ואז הגיע לסניף, היה גם אורנה אור, שלפסק חיי קרן אור. אני חייב רק לציין שאיך שהגעת לסניף, העליות שלנו, קומה הראשונה לקומה שנייה, היו משהו מדהים, זה היה חלק מהדיאטה. אני יכול לסיים פה, קומה שנייה. וירדתי על 25 קילו. ידענו איך להעביר אותה, אם אתה ממשיך לעבוד יותר עזר. עם העברת שיטת עבודה לצוותים, עבדנו לעבוד ביחד כצוות מרכז. אני כאלה עבדנו ממש צמודים כצוות אחד עם השני. ובלי שום הקדמה סימן ואות, הפכתי להיות קצינת הלוואות. זכור לך. עבדנו בהרמוניה, אני עד 930, ואת על שאר הדיווחים. ושוב פיתל צחוק והומור בלתי פוסקים, ואותנו במקום הניתן היה להקים. החלט להקדים ולפרוש, למד נהיגה, וכמובן עיסוק מענה ופורה עם עמית הנרדם. כל מי שמדבר עליך, יעל, אותך אינו מפסיק לשבח ולהלל. את אדם רגיש, הומני, נכונה לעזור תמיד, מצפונית, ואני שמח שבחייך החלט לעשות תפנית. אני מאחל לך מקרב לב את כל הטוב שבעולם, כי את ראויה לכך, ומי אתן ותדעי רק טוב, נחת ואושר, ושמרי כרגיל המצב רוח וכושר. הנה, הוא גם לא דשק אותי כמו שרמות. כן. דומי, היה לו שפם, חבל מאוד שהוא הוריד אותו, והוא ביקש לי שהוא יחזיר את זה. מה שאני רוצה, כל כך הרבה דיבור, וספור ואמרו, אני רק קוריוס קטן על מה שנקרא הנתינה של יעל. אני בכלל חושב שעל יעל לעבוד זה נורא קל, בעיקר בקטע של הנתינה, כך שלהביא אותה לפה, בתואנה של לנגן, זה בכלל סיפור מאוד קל. מעבר לזה, מה שאמרו ודיברו על זה שיעל מסורה ונאמנה וחרוצה, היה כיף לעבוד איתה משום שכל הזמן הייתה לי זוג והיה שמחה והיה צחוק והייתה אווירה מאוד מאוד נעימה. אני לא נתקלתי מעולם בפקידה שהיה כיף ממש להיות במחיצתה. הקוריוז שאני רוצה לספר עליו זה שאני הייתי בשירות מילואים בשנת 89, כן? משהו כזה. ואז היחידה שלנו הייתה בקלקיליה, והיינו שירות מילואים ממושך של איזה 40 יום. ולקראת השחרור, ערב קודם, החבר'ה אמרו, בואו נעשה איזושהי מסיבה. תנו לעשות איזושהי מסיבה. רגע אמרו, אבל מה, סתם מסיבה? רוצים גם לשיר, ושקופיות, והתחילו להתגלגל לעניינים, אבל לא ידעו איך לצאת מזה. פתאום הפסיק לי יעל. ואז לא היה לי בכלל שמץ של ספק שהיא תגיד כן, להגיע לקלקיליה בשעה 10 בלילה, 11 בלילה. ואז זרקו את קראו לפצצות האלה? זו הייתה האינתיפאדה הראשונה. אבנים. היה מאוד מסוכן. לא, היו בקבוקי תבערה. בקבוקי תבערה. לא כמו האינתיפאדה הראשונה. חדשי שפה, לקחנו אותי ושמולי כזה. ואז ציצתי יעל, וממש היא ושמולי בשמחה קפצו על הרעיון. ובשעה 8 או 9 בלילה שלחנו חבר'ה להביא אותם, את זוכרת? נכון, עד 12 בלילה. אז היא נגנה ונגנה ונגנה, נדמה לי שבה 1-2, נכון? חזרתי ב2 לפנות בוקר, נכון? וזה פשוט קוריוז שרציתי לספר שממש רק מצביע, מה זה אני זוכר, זה נשאר לי בראש. יש לך חוויות בחיים. אז עוד פעם, מה שאמרו כאן זה ממש כסף קטן. באמת הרבה יותר אי אפשר לתאר אפילו. ובאמת הגעת רק למחצית הדרך, אני מאחל לך עוד מחצית שתהיה הרבה יותר טובה, הרבה יותר יפה מהמחצית שהייתה, הרבה יותר. וואי, וואי, וואי. וכל טוב שכן.
מסיבה? מה? לא ידעת שעושים לך מסיבה? אני ידעתי שמשהו כאן לא נורמלי. אני התקשרתי היום למשרדי ויצו ואמרו לי, מה פתאום, לא הזמנו. אבל דרור אמר לי ששרה התקשרה. אז היא אמרה, אני לא יודעת, אז תדברי עם שרה. אמרתי, טוב, אני אבוא וזה. אבל לא היה לי מצב רוח, אמרתי, איך הרסו לי את ההמולדת? אני צריכה לנגן בוויצו בהמולדת שלי. במקום לבנות עם הבנים והכלה. מה שהיה משעשע זה שכל השבוע האחרון שאני פה, מי שלא יודע, אני חזרתי רק לפני שבוע מטיואן, אבל אני נמצא הרבה אצל אמא שלי, ואח שלי מתעסק עם כל הווידאו מול הפרצוף שלה. יוצא, נכנס, מביא חברים, מצלמות, מדברים על זה חופשי בטלפון, אז אני כבר התחלתי לחשוב שאולי יש לה איזשהו מושג. לא, אני חקרתי אותו. עד 5 דקות לפני שיצאתי שראיתי אותה מכינה שירונים לקראת זה שהיא הולכת לנגן פה לנגן בוויצו, כן? שירונים, מכינה שירונים במהירות. ואז אמרתי, אוקיי, היא לא יודעת. בסדר. לא הכנתי שום דבר, אבל אני יכול לספר לכם על חוויה האחרונה שאמא שלי חוותה שהיא באה לבקר אותנו בטיואן. שמות כמו בצוהר עולים כאן, תכף נרחיב על זה. בטח רובכם יודעים, אבל אני ואשתי שלומית גרים בטיואן כבר שנה, כמעט שנתיים. ולפני כמה חודשים? 8. מתי אמא שלי באה לבקר? נובמבר, 9 חודשים. בנובמבר? לפני 9 חודשים אמא שלי באה לבקר אותנו לחודש. עכשיו, אמא שלי לא הייתה במזרח אף פעם, במזרח הרחוק. טיואן זאת מדינה ליד סין, עם כל המשמעויות של זה. כן, מי שמכיר את סין, מדינת עולם שלישי, כולם סינים. אמא שלי באה לבקר אותנו לחודש, זה הרבה זמן, ונחתה בטיואן. אני יכול לספר לכם הרבה על החוויות שהיו לנו בטיואן עם אמא שלי, אבל חשבתי לקפוץ ישר לחוויה אחרת, שבזמן הטיול שלנו בטיואן החלטנו שאולי ניסע לבקר בתאילנד כמה ימים. אמא, תגידי לי שלום. פתאום נזכרתי במשהו, באחת מהחוויות המאוד מעניינות שהיו לי בטיואן עם אמא שלי. אחד מהדברים שמאוד בולטים שמגיעים לשם זה הכמות האדירה של האנשים. יש שם אנשים בכמות פי 1000 ממה שאתם רואים פה ביום הכי עמוס, בשעה הכי עמוסה בארץ. אז אחד מהמקומות שלקחתי את אמא שלי זה לשווקים. לשווקים בטיואן יש משהו שנקרא שוק לילה. זה שוק שפתוח כל הלילה. ומה שמוזר, מה שמעניין ומוזר בו, שיש שם כל כך הרבה אנשים, ומכוניות ואופנועים נוסעים, ומלא מלא אנשים, ומלא דוכנים, בצורה המונית, ולא משנה איפה אתם נמצאים, אתם רואים אנשים לכל הכיוונים. עכשיו, אמא שלי כמובן, טוב, אמרו את זה כבר, קצת תמימה, במקומות כאלה, בייחוד שאין עם מי לדבר עברית בכלל, כולם מדברים סינית, קצת מפחידים אותה. ואני צריך להודות שלא הייתי קצת כל כך נחמד אליה. מה שעשיתי בעיקר בשווקים שהייתי לה, זה להתחבות לה. ברגע, אם נעלמתי עכשיו להתחבא בשווקים, להתחבא בשווקים האלה זה ממש לא בעיה. כן, יש כל כך הרבה אנשים, אני מספיק כך, אותך, מתחבא מאחורי עמוד, אמא שלי לא רואה אותי, אני מסתכל עליה, פתאום אתם רואים משהו כזה. אז הפעמים ראשונות היא ממש נכנסה ללחץ, מיד קפצתי, אמא, אני פה! עכשיו, מה שמשעשע, שאנשים בדרך כלל, אחרי כמה פעמים שהייתי עושה את זה, היו מבינים, אוקיי, נו די, אין לי כוח לשטויות שלו, והיו לא נלחצים מזה. ככל שהמשכתי להתחבא, אמא שלי רק נלחצה יותר. ממש היה מעניין שאחרי הפעם העשירית שכבר התחבאתי ואני נכנסתי לאקסטאזה של צחוק, אני כל כך נהניתי, כן. אחרי הפעם העשירית, אמא שלי פשוט לא מורידה ממני את העיניים. בכל מקום שאני הולך... לא קניתי כלום בטוב. כלום לא קניתי, עסקתי רק בחיפושים.
להיות כמו שחמט, התחלתי לשיר את השיר הזה, חיים קשר. משהו יותר מתוחכם, כבר לא כל כך היה לי קל להתחבק, כי כל הזמן מסתכלת עליי. אז שכללתי את כל הטריקים, אמרתי, אמא, מישהו שם מסתכל עליי, איך הסתכלה? טח, אני מתחבק מאחורי זה. עכשיו, אני כבר ידעה שאני עובד עליה, אבל היא עדיין נלחצת, ככה מסתכלת, אבל היא יודעת שאני מסתכל מאיפשהו, אז פתאום היא עושה את עצמה ככה, מסתכלת על איזה תיק ראשון שירתה, ולא מורידה ממנו את העיניים עד שאני מגיע, גם אם זה יהיה 10 דקות. היא לא תזוז מהתיק, שחס וחלילה היא לא תאבד בין מיליוני הסינים שנמצאים באזור. אבל זה ככה סיפור... הנה חברה שאומרת את זה באמת מצחיק. אני מודה, זה באמת... אם אתה שואל... גם אני. מה? לא, היא הייתה בילדה. הוא לקח אותי לטיול לילה, לבד איתו. אחרי זה הלכתי לטייל רק עם קלטי, לא איתו. הוא נשאר בבית עם עמית, ואני טיילתי רק איתה, איתה היה הכי בטוח. דווקא היה מתחבט, למה זורק עליהם ג'וקים מפלסטיק, או מכין מניירות כל מיני ג'וקים. כן, הוא אוהב להתקלט בכולם. לא הורדתי ממך העיניים, שמרתי עלייך כל הזמן, קיבלתם אותי. חס וחלילה לא תאפשר. איך אומרים? חבל על הזמן. טוב, אז אני אספר עוד קצת חוויות. טייוואן מאוד קרובה לתאילנד, זה שעתיים טיסה, שלוש שעות טיסה. וטייוואן היא לא מדינה תיירותית כל כך, אז מן הסתם מאוד היה נחמד לקחת את אמא שלי לתאילנד. עכשיו, אני לא יודע מי מכם היה בתאילנד, אבל מי שהיה בתאילנד יכול מאוד להזדהות עם מה שאני מספר, עם החוויות שהיו שם. אני אתחיל בחוויה ראשונה, חוויית האריה. איזה בושות עושה. טוב שמוסס עשה מלאך. טוב, קודם כל צריך להודות. תאילנד זה שוק, כן? זה לא דומה לשום דבר שיש בארץ. זה מדינה משוגעת לגמרי. מכל הבחינות, כאילו זה... הייתם בתאילנד? בטח שלא. לא אחד שלא היה. אוקיי, קשה להסביר את זה עד שלא נמצאים שם, כן? אבל כולם נראים שונה, כולם מתנהגים שונה, מאוד חופשי ופתוח שם. יש פה צנזורה, אבל יש הרבה זונות ברחוב, והכל כזה חופשי, הכל מתירנות אינסופית, אין חוקים, זה כאילו הגעתם למקום מופרע לחלוטין. היינו גם בעיר כזו, שרוב ה... כן. עכשיו, איכשהו לקחנו... לא, כן. איכשהו לקחנו את אמא שלי לאחד המקומות הכי בולטים בתאילנד במוזרויות שלהם. זו עיר שקוראים לה פטאיה. אז יום אחד, היו לנו כמובן מיליוני חוויות, אני ציינתי איזה 2-3. אני ואמא שלי הולכים לטייל לתומנו ברחובות בתאילנד. עם עמית, עם עגלה, מטיילים, פתאום אני רואה את אמא שלי, חייקה! יש פה אריה! קופצת לאחור! תופסת את העגלה של עמית, שחס וחלילה האריה לא יאכל את עמית, לוקחת את עמית, מעיפה אותה 100 מטר, פתאום אני רואה את אמא שלי רחוקה 100 מטר. טוב, אני אומר, אוקיי, אריה? לא, זה היה כן, שנראה ממש כמו אריה. אני שואלת את ה... יואר שור, this is a dog? אני אומר לי, yes, this is a dog. I don't believe you. אני מסובב את הראש שמאלה. אני רואה את זה פוטי קטן כזה. זה לא קטן, זה היה גדול. אני חייב להודות שזה לא היה כלב רגיל, לא הייתם רואים את זה דבר בארץ. היה לו ראש גדול, היה לו ראש גדול, נראה קצת כמו אריה. אבל זה כלב. זה היה מאוד משעשע. עוד פעם אחת, טוב, זו הייתה חוויה נדירה. בתאילנד זה מאוד פופולרי לשכור אופנוע. שכרתי אופנוע. עכשיו, האופנועים ששוכרים שם הם ענקיים, אוקיי? ממש גדולים. שכרתי אופנוע כמו הרלי דוידסון, ענק, מרשים, ועושה הרבה רעש. טוב, אנחנו היינו בחדר במלון, אני, אמא שלי ושלומית, ואז שאלתי את אשתי, שלומית, תגיד, את יכולה לשמור על עמית? אני רוצה לעשות עם אמא שלי סיבוב בחוץ. אז היא אמרה, כן, בטח, כמובן שלחשתי לה באוזן, אני הולך לקחת את אמא שלי על אופנוע. טוב, אני אשמור על עמית.
טוב, ירדנו למטה, אמא שלי כולה שמחה, אנחנו הולכים לשווקים בתאילנד, איזה כיף לטייל עם הבן שלי. אנחנו הולכים, ופתאום נעצרים ליד שורת אופנועים. אמא שלי כזה... עכשיו, אמא שלי תמימה עד גבול מסוים. כן? היא גם יודעת טוב מאוד להיות לא תמימה אם משהו חריג קורה. והיא מאוד ערה לסכנות. אנחנו נעמדים ליד השורת אופנועים, אמא שלי כרגיל צחוקים, מדברת איתי על כל מיני דברים, שפתאום היא קולטת שמשהו לא בסדר. רגע חיינקה, מה זה? לה, זה אופנוע. אז התחלתי להתיר אותו, לפתוח את השרשרת, אמרתי, יאללה, אמא, נוסעים באופנוע. אתה לא עושה לי את זה! אתה לא עושה לי את זה? מתחילה ללכת. החלפנו דין ודברים, ניסיתי קצת לשכנע אותה, הרבה לשכנע אותה, המון לשכנע אותה, בסוף מרוב כבר היסטריה שהיא כבר לא ידעה מה קורה, היא ראתה שזה הולך לקרות, היא אמרה, טוב, נו, נתיישב. והתיישבה על האופנוע, לא, התיישבה תוך כדי עצימת עיניים, על האופנוע. עושה מזה כובע פלדה. ואז אמרתי לה, טוב, אמא, שמתי לה כובע פסטה רגילה של אופנועים, אפילו היא הייתה פתוחה לגמרי. אמא שלי יושבת על האופנוע, ואז אני אומר לה, אמא צריכה לחבק אותי כדי לא ליפול. שברה לי את כל העצמות, ואז אני מתניע את האופנוע, נוסעים. יש לך איזה תמונה מזה? לא מאמינים, אם הייתי מנסה רגע לצלם, זה היה פספוס. אם הייתי מנסה לצלם, הייתה בורחת. לא, היית נותן את זה ליגאל שילון, עושה... תכף אני אספר לכם על התמימות של אמא שלי. נסעתם? במרכאות, כן. כמה שעות נסענו? נסענו באופנוע. חצי שעה. נסענו חצי שעה. חשבתי מכוס תומות. ושם הם לא נוסעים רגע. טוב, עכשיו. בתאילנד החוויה של רכיבה באופנוע היא הרבה יותר משמעותית. הוא נסע בין המכוניות ככה. יש שם כביש ענק של 4 מסלולים, ואין חוקים. כל אחד נוסע איך שבא לו, תיירים, תאילנדים, נוסעים, חותכים, רעש, עשן באוויר, זה כאילו, אם נוסעים באופנוע ורוצים חוויה קשה, זה שמה. כאילו, זה היה ממש חוויה עצומה. נסעתי עם עיניים פתוחות. בהתחלה סגרתי, אבל אחר כך כשהתרגלתי... טוב, אמא שלי חשבה שהיא הולכת למות, אז היא התחילה צוואה תוך כדי הנסיעה. בבקשה, אם קורה לי עכשיו משהו, תסדר ככה וככה וככה ותעשי ככה. אני לא מאמינה, אני הולכת למות. היא תופסת אותי ושופכת, והיא כולה אדומה ואחוזה. עכשיו, מה שמעניין, שמתחיל לעבור הזמן, והאחיזה שלה מתרפאה, כן? ואחרי 20 דקות, אני רואה אותה ככה מתחילה להסתכל על זה. אז אמרתי, טוב, נראה לה קצת ביצועים, נסעתי מהר עם האופנוע, חי כיפיות מסוכנות, בסדר, נוסעים. אחרי חצי שעה של רכיבה, כל פעם שאני נותן גז היא מחייכת. טוב, ירדנו מהאופנוע, עשינו מסאז' בכפות הרגליים, היא נורא נהנתה, ואז היא אומרת, נו, יאללה, חוזרים לנסוע באופנוע? לקחתי אותה לעוד 20 דקות, היא הייתה בעננים, ומאוד מאוד מאוד נהנתה. אולי תוציאו לשם האופנוע. היא לא רצתה שזה ייגמר. עכשיו, בפועל אולי נסענו בין חצי שעה לשעה, אבל היא זוכרת את זה כמה שעות, אז אין לי מילים. טוב, יש לי עוד סיפור קטן, מה זה? יש בתאילנד הרבה מקומות כאלה, זה מקומות לא לילדים. הולכים ברחובות, האמת שזה כל חנות שנייה זה מקום כזה, יש וילון, נכנסים לוילון, וכל מה שרואים בפנים זה בנות ערומות. זה מאוד אופייני לתאילנד, הדבר הזה, והן רוקדות שם על הבמה, ולא משנה מה קורה שם, אבל לא רואים את זה מבחוץ, כן? רואים מבחוץ שיש משהו באוויר, אבל לא רואים את הדבר הזה, זה מוסתר בתוך מקומות. אז כמובן שלא יכולתי לעמוד בפיתול, ופעם אחת אמרתי, אמא בואי נלך לשתות פה איזה משהו, אני נורא צמא. הכנסתי אותה לאחד המקומות, היא נכנסה בראש, פתחה את הווילון, ומה ששלומית מספרת לי שמה שהיא ראתה את אמא שלי עושה עם הווילון ככה. עשתה לי ברוח משם, פתאום יצא החוצה. תתביישו לכם. יצא החוצה סולח.
טוב, החוויה בסוף הייתה קצת לא נעימה, כי היינו צריכים לחזור הביתה מתאילנד לטיוואן. לאמא שלי היה כרטיס טיסה מטיוואן לישראל. אבל חוסר מזל, בסוכנות תיירות, הוויזה שעשו לאמא שלי היא כניסה חד פעמית לטיוואן. והיא כבר ניצלה אותה, נכנסה לטיוואן פעם אחת, אי אפשר להיכנס לטיוואן עוד פעם. טוב, מגיעים אלינו בשדה תעופה איך שאנחנו נוחתים, מגיעים אלינו בשדה תעופה שומרים, באים לאמא שלי, אומרים לה באנגלית נורא נחמדה, excuse me, you cannot go into Taiwan, you must go to hotel. עכשיו, אמרו לנו, אתם צריכים ללכת לבית מלון. אני אומר, בית מלון? נשמע קצת תמוה, מוזר, ולמה שוטרים עם אקדחים לוקחים את אמא שלי לבית מלון? טוב, מסתבר שהיא לא יכולה להיכנס לטיוואן, ודינה כדין כל האנשים האלה שעובדים זרים, מסתננים, כל האלה שמנסים להסתנן למדינות, פושעים, כל מיני כאלה שמנסים להיכנס למדינות בצורה לא חוקית. בקיצור, ראיתי עצובה שם. טוב, זה לא היה בית מלון. איזה 60 שנים סוערות יהיו לך עכשיו. ליוויתי את אמא שלי לבית מלון, הסתבר שזה מין בית מעצר, אבל זה לא היה כזה גרוע, הייתה לה שם חברה תאילנדית שישנה שם. תקשר אליי כבר 10 דקות, מה עם הפיליפינית הזאת שאני ידך? היא התעוררה כבר? איך תקשר? אז אמרת, מה? איך תקשרתי? אבל אני התחברתי עם השומר. אני חשבתי ביידיש. אז למה הוא לא נתן לך את זה? המזל שאמא שלי תמיד נלחצת, אבל בסוף נרגעת, התחילה לצחוק, והכל היה בסדר, והשתלטה להם שם על הבית מעצר, ואני דיברתי איתה בטלפון והכל היה בסדר, אני נרגעתי תוך שעה, ולמחרת היא טסה, וכאילו חוויה עברה לה ככה. איך הם שירתו אותי כמו מלכה? תספר גם את הצד היפה. כן, היא גם כמובן השתלטה להם על העסק, לקחו את המסעדות, על המטוס, וליוו אותי, וקנו לי אוכל. כן, הוא אמר לי, nice to meet you. אני מיד הייתי חוזר. השאלה? מה? שאלה? אם אני נזכר אתה יכול להבין שאני עברתי חוויה כזאת? אם אני נזכר בילדות שלי, ובדברים מאפיינים אצל אימא שלי, אחד מהדברים הכי... יש המון דברים מאפיינים, אני יכול לדבר על זה כל כך הרבה זמן, אבל אחד מהדברים שהיו בולטים אצלה, שהיא תמיד אמרה לי ולאח שלי, אני אוהבת אתכם. כל הזמן נשיקות, אני אוהבת אתכם, אני אוהבת אתכם, אני אוהבת אתכם, אני אוהבת אתכם, ומלא חמימות. אני לא יודע איך, אבל אני לא יצאתי בן אדם שאומר אני אוהב אותו. אני לא יודע לומר את המילה הזאת כל כך, ואני לא משתמש בה הרבה. וזה נורא מוזר, כי אמא שלי השתמשה בה כל הזמן. אז בהזדמנות זאת אני רוצה להגיד לאמא שלי, אמא, אני מאוד אוהב אותך. ילד באה לפה, אמא שלי באה לפה בטענה שהיא באה לנגן. היא תנגן. לפני שהיא תנגן ותגיד לכולם תודה, בואי בשביל. צריך להודות לכמה אנשים שאני מכיר אותם טוב טוב, בכל זאת רשמתי את השמות כדי שאני לא אשכח. תיאורה. איפה תיאורה? צריכה להגיד תודה. תיאורה. אני ארשום, אני ארשום. שנייה תיאורה, שנייה. פה? תן כמה תזוזות. קודם כל כהנת העוגות שארגנה פה אוכל, ואת כל האזור הזה של האוכל היא עשתה, תיאורה. בעלה שלמה, שהגיע חצי שעה לפני האירוע, השתלט על כל העסק, וכל הארגון הזה זה... אני לא הייתי מצליח לעשות את זה. כל
זה. הדעה לא היה מתקיים זה הערב. ארגון שלה, כל אוכל זה ארגון שלה, זה לא קייטרים הדברים האלה. זה הכל אוכל של החברים, המשפחה, ואנשים שאוהבים אותה כזו. שלי, נינה קיבלה התראה של יום. נינה קיבלה התראה של יום. מירה שפנרמן. נירה בר, שהביאה גם את האוכל וגם את המקרן שבעזרתו יכולנו להראות. עליזה. כל האנשים האלה, במיוחד של שלומית, תיאורה ושלמה, ארגנו את כל העסק הזה. עכשיו מה תגיד את האנשים, ותממשי את הסיבה שבאת לפה, תנגדי. אני אדבר לכם בשבילה. תודה רבה לכולם. לחכות ולהביע משאלה? שתיים, ואישה? לא. עכשיו הרמות. 60 פעם להרים. תודה. אוי, זה ילד זה. זה ילד זה. חיים וגוסטה. באמת? יחטפו אותה. תודה רבה. איפה גוסטה? גוסטה. זה אפוס.